שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שנראה בסקירה הפעם הוא השואב הרובוטי השוטף מבית שיומי X20 פלוס. מדובר בשואב רובוטי שככל הנראה נותן את התמורה הכי טובה שיש למחיר כיום בשוק, כי זה בדיוק התחום שבו שיומי מתמחים, לתת כמה שיותר ערך תמורת כמה שפחות מחיר. והתוצאה הפעם היא כמו שאמרתי, הדגם שיומי X20 פלוס. השואב הרובוטי השוטף של שיומי יודע לשאוב בעוצמה יחסית גבוהה, לשטוף את הרצפה עם מטליות מקרצפות, לרוקן את הפסולת בשקית שבעמדה, להרים את המטליות של השטיפה כלפי מעלה, ואפילו לזהות מכשולים נמוכים. לקבל את כל זה בתג מחיר סביב פחות או יותר 3,000 שקלים, זה נשמע טוב מדי כדי להיות אמיתי, בדיוק בשביל זה אנחנו כאן, אז בואו נבדוק את זה יחד. השיומי X20 פלוס מחולק לשתי חלקים עיקריים, השואב הרובוטי ותחנת השירות, ואתם מקבלים באריזה את כל האביזרים שאתם זקוקים להם כדי להתחיל לעבוד איתו באופן מיידי. לאחר ההרכבה של העמדה והאביזרים של השואב, נוריד את האפליקציה וניתן לו לעשות סריקה ראשונית לבית כדי ליצור מפה. עמדת השירות של השואב כוללת זוג מיכלי מים בנפח 4 ליטרים כל אחד, העמדה גם שוטפת את המטליות המקרצפות ומייבשת אותם בסיום עם אוויר כדי למנוע ריחות או התפתחות של בקטריות וחיידקים. בנוסף, יש בגוף העמדה שקית המשמשת לריקון פסולת אוטומטית. בכל פעם שהשואב יחזור אל העמדה או על פי בחירתכם, הוא ירוקן את מיכל הפסולת הפנימי שלו, כל מה שהוא אסף בבית, אל תוך השקית הפנימית שמספיקה עד 75 ימים ללא ריקון. המגש התחתון של העמדה נוח לפירוק ותוכלו לנתק אותו בקלות מהעמדה על מנת לשטוף אותו תחת מים זורמים בכיור אם תזדקקו לזה מדי פעם. חשוב כמובן לתחזק מדי פעם את העמדה ולשטוף גם את החלק התחתון. נפח מיכלי המים שבעמדה הוא 4 ליטרים כל אחד, ומאוד נוח לנתק אותם, לרוקן ולמלא במידת הצורך. הערכה שלי בבית ממוצע זה ידרוש מכם פעם בשבוע מילוי של מים נקיים במיכל המים הנקיים, ובמקביל לרוקן את מיכל המים המלוכלכים. על גבי העמדה אין שום כפתור על מנת לתפעל את השואב או את העמדה, וכל התפעול שלהם מתבצע מהאפליקציה או מהכפתורים על גוף השואב. ואחרי שסיימנו להסביר ולהכיר את העמדה, בואו נעבור לכוכב האמיתי, השואב הרובוטי שיומי X20 פלוס. אז השיומי X20 פלוס זה שואב רובוטי שוטף, כמו שאמרתי, הוא נשלט על ידי האפליקציה, או באופן בסיסי יותר על ידי הכפתורים שנמצאים בחלקו העליון. בהפעלה של השואב דרך האפליקציה תוכלו לבחור שאיבה, שטיפה, שאיבה ושטיפה יחד, או שאיבה ואחרי השטיפה. לאחר מיפוי ראשוני של הבית על ידי האפליקציה תוכלו לחלק את הבית לחדרים שונים, לערוך את שמות החדרים ולהגדיר לכל אזור בבית את סוג הניקיון אותו אתם מעוניינים שהשואב יבצע. בואו נעשה הסבר קצר של 2 דקות על האפליקציה כדי שתבינו מה יש בה ומה אין בה. אני הפכתי את ההגדרות של השפה לעברית כדי שיהיה לכם יותר נוח להבין, כמובן שבהגדרות שלה בכללי מגיעה באנגלית, אז שתדעו שאפשר להפוך לעברית. אז זה המסך הראשי של האפליקציה. אחרי שעשיתם מיפוי של הבית, חילקתי את החדרים לכל מיני אזורים, סלון, מטבח, פינת אוכל. אם אתם מושכים למעלה את המסך, אתם יכולים לבחור שאיבה, שאיבה ושטיפה, שטיפה בלבד או שטיפה לפני שאיבה. את עוצמת השאיבה אתם גם יכולים לבחור סטנדרטי, סטנדרטי, חזק וטורבו. אתם יכולים לבחור כמה מים ייצאו לתוך המטליות, כמה הם ירטיבו את המטליות. אז יש מפלס 1, 2 ו-3, עד מידת הרטיבות שאתם רוצים בעצם. ניקוי מתוזמן זה לוחות זמנים שאתם יכולים לקבוע לשואב, מתי לצאת, מתי לחזור לעבוד, מתי לסיים את העבודה. נחזור לתפריט הראשי. זו המפה שלנו, כאן אנחנו יכולים לבחור, אם נלחץ על הכפתור הזה, לסמן אזור מסוים בבית שאותו ספציפית אנחנו רוצים לנקות. אם אנחנו רוצים לנקות מספר חדרים בבית, אנחנו לוחצים על הכפתור הזה, ואז אפשר לבחור למשל סלון ומטבח בלבד, ואז אם אני לוחץ התחיל אז הוא יתחיל לנקות. ובואו נראה לרגע את ההגדרות שיש בתוך האפליקציה. לוחצים על 3 נקודות למעלה, ואז יש לנו כאן היסטוריית ניקוי שנוכל לדעת מה השואב ניקה ומתי, איזה שטחים הוא ניקה.
תקופת D&D זה מתי השואב אסור לו לעבוד, שעות שאתם לא רוצים שהוא יעבוד בהם, למשל אצלי זה מוגדר בין 10 בלילה ל-8 בבוקר. ניהול חומרים מתכלים, אתם יכולים לראות מצב של כל אחד מהחלפים שבשואב, למשל כרית השטיפה. הגדרות איסוף אבק, להגדיר מתי אתם רוצים שהוא ירוקן את מיכל הפסולת באופן אוטומטי. הגדרות ניקוי כרית, כל כמה זמן אתם רוצים שהוא יחזור כדי להרטיב מחדש ולנקות את הכריות של השטיפה, המקרצפות. משך זמן לייבוש באוויר, ניקוי עצמי של התחנה, אם אתם רוצים לנקות את התחנה, אתם יכולים ללחוץ על זה כאן, ואז השואב בעצם יוצא מהתחנה, התחנה ממלאה מים, ואתם יכולים לנקות אותה, והיא גם שואבת את המים חזרה. העדפות ניקוי כריות שטיפה, אתם יכולים לבחור את עמידת ניקיון שאתם רוצים. כמובן, כמה שתבחרו יותר עמוק ויותר רטוב, זה לוקח יותר מים מהמיכל מים, ואתם תצטרכו למלא את המיכל מים בהתאמה. רשימת מפות, יש לכם מפה מסודרת לכל קומה בבית שאתם רוצים. אם אתם רוצים עוד מפה, אתם עושים יצירת מפה, ואז יהיה לכם 2 מפות, 3 מפות, כמה שתזדקקו. עורך אזור זה בעצם שאתם יכולים לפצל חדרים, למזג חדרים. כמו שאתם רואים, עשיתי סלון, מטבח, פינת אוכל. במקור זה היה כל חדר אחד, אני פיצלתי אותם. קיר וירטואלי ואזור מוגבל, זה איפה אתם רוצים שהשואב לא ייכנס, אז למשל אני שמתי קיר וירטואלי כאן, כמו שאתם רואים בין המטבח למרפסת שלי, שהשואב לא יצא בטעות למרפסת. ואם אתם רוצים אזור מוגבל, אזור שלם שאתם רוצים שהשואב לא ייכנס אליו, אז כמו שאני שמתי כאן למשל, אז כאן זה חדר האמבטיה שלי, מסומן באדום, אז אני סימנתי שאני לא רוצה שהוא ייכנס לשם בכלל. כמו שאמרתי, או כמו שאני אגיד לכם בהמשך בסרטון, השואב לא מזהה שטיחים, אין לו חיישן של זיהוי שטיחים, אז אתם צריכים באופן ידני, אם יש לכם שטיחים בבית, להגדיר איפה יש לכם שטיח. אני הגדרתי שיש לי כאן וכאן. אם יש לכם עוד שטיח בבית, אתם פשוט לוחצים למטה אוסף שטיח ומוסיפים אותו באזור שהוא נמצא, ואז השואב בעצם לא יעלה על האזור הזה עם מטליות רטובות. הוא ירים את המטליות כלפי מעלה ולא ירטיב לכם את השטיח. פונקציות נוספות, יש לכם אפשרות שליטה מרחוק, למצוא את השואב שהוא יגיד לכם שהוא נמצא במקום מסוים, אם הוא הלך לכם לאיבוד בבית, נעילת ילדים. וזהו בגדול. יש לכם כאן המון אפשרויות, המון פונקציות, מקווה שההסבר הזה היה שימושי עבורכם. באזורים בבית שיש לכם צעצועים על הרצפה, גרביים, נעליים או כל סוג אחר של מכשול נמוך, אפילו קקי של כלב אם הוא חלילה פספס באחד החדרים, השואב יזהה את המכשול הנמוך וידע להימנע ממנו. כשניסיתי לאתגר אותו עם מכשולים קשים יותר כמו כבל טעינה, הוא אמנם לא זיהה, אבל באופן כללי חשוב שתדעו שצריך לסדר את הבית לפני ההפעלה, ואם שכחתם משהו, אז במרבית המקרים השואב הזה ידע לזהות את המכשול ולעקוף אותו. כאשר בוחרים חדר מסוים לשאיבה בלבד, כלומר ללא שטיפה, השואב יודע להרים את המטליות לגובה ולא מרטיב את האזור אותו הוא שואב. כשתבחרו לשטוף אזור מסוים או לשאוב ולשטוף יחד, הוא יוריד את המטליות מטה ויקרצף את הרצפה עם זוג מטליות מסתובבות מקרצפות. בזכות זוג הגלגלים המסיביים שלו, הוא יכול גם לעבור מכשולים של עד 2 סנטימטרים, ודלת הממ"ד שאצלי בבית הוא עבר בלי שום בעיה. בכל פעם שהשואב מסיים לנקות אזור מסוים על ידי שטיפה, הוא חוזר לעמדה לשטוף את המטליות. זו ההגדרה שאני בחרתי עבורו באפליקציה. בנוסף הוא גם מרוקן את מיכל הפסולת הפנימי שלו אל תוך השקית שבעמדה, אחרי שהוא סיים את משימת הניקיון שהגדרתם עבורו. בסיום ריקון מיכל הפסולת ושטיפת המטליות הוא גם ייבש אותן על ידי הזרמה של אוויר על מנת למנוע התפתחות ריחות לא נעימים וחיידקים. מדי פעם כמובן, כמו שאמרתי בהתחלה, צריכים לתחזק את העמדה. יש לכם אפשרות דרך האפליקציה לבחור תחזוקה של העמדה, ואז העמדה תמלא מים בחלק התחתון ותוכלו לשטוף אותו, וכמובן שאפשר לשלוף את המשטח התחתון החוצה, הוא נשלף במלואו כדי שתוכלו לנקות אותו בקלות. השיומי X20 פלוס היה אצלי בשימוש כ4 שבועות ועשה עבודה שדי התרשמתי ממנה יחסית לשואב עם תג מחיר זול כמו שלו. הוא זיהה מכשולים נמוכים,
שטף את הרצפה בכל הבית, שאב אבק ולכלוך מהרצפה, וגם חזר לעמדה מדי פעם כדי לנקות את המטליות ולרוקן את הפסולת. אם צריכים לשים דגש על הדברים שפחות אהבתי או שהיו חסרים לי בשואב הרובוטי הזה, זה לא יהיה הוגן להזכיר תכונות ופיצ'רים שיש לשואבים יקרים בשוק. כי כל פיצ'ר נוסף היה מייקר את המחיר הסופי של השואב, וזה בדיוק מה ששיומי רצו להימנע ממנו. רוצים שואב רובוטי עם המון תכונות מתקדמות וחדשניות ולשלם כפול? אין בעיה, קחו אחד משואבי הפרימיום שיש בשוק. רוצים שואב רובוטי שוטף מתקדם עם עמדה שעושה כמעט הכל ועדיין לשלם מחיר שהוא פשוט בדיחה? קחו את השיומי X20 פלוס, בלי שום ספק. נכון, אין לו מקרצפות דינמיות, אין מים חמים בעמדה, אין מצלמה לראות דרכה מה קורה בבית, וגם אין מברשת צד פלקסי קדמית שיוצאת החוצה. אבל שוב, אלו פרמטרים שהיו מייקרים מאוד את המוצר. מה שלדעתי כן היה יכול לשפר את חוויית הלקוח הוא רולר סיליקון שהיה מונע משיער להתלפף עליו, וחיישן זיהוי שטיחים שהיום הוא די סטנדרט קבוע בשואבים רובוטיים, וזה היה חוסך לי את הפעולה של לסמן כל שטיח בבית באופן ידני באפליקציה. אבל למרות כל זה, שוב אנחנו חוזרים לשורה התחתונה שהיא התמורה למחיר, וכאן השיומי X20 פלוס מנצח ללא שום ספק, כמו ששיומי תמיד יודעים לעשות. כי השואב הרובוטי השוטף הזה יודע לעשות דברים וכולל תכונות שבעבר יכולנו לחלום משואב רובוטי עם תג מחיר כמו שלו. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי לשואב הרובוטי השוטף שיומי X20 פלוס שנשלח אליי לסקירה על ידי היבואן המילטון. אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה רבה לכם שצפיתם. כמובן לא לשכוח, אם אהבתם את הסרטון פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה מתחת לסרטון או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.